כרם תירוזי, מדרך כאן אני נוסע לעבודה כל יום. זה מרכז העיר, מרכז השטטל שלנו, ברלין, כאן באשכנז. תסתכלו. זה קוראים אותו פארק. יש לי טלפון מעפן, הוא לא מעביר את התחושה באמת. אבל זה מרגיש פה יער כזה. שגרים פה של גיאה ושיבת הגמדים ובבא יגה וכל מיני דברים כאלה. ככה זה מרגיש, באמצע העיר, תסתכלו. ככה, לפעמים אתה יודע, יש לך כל מיני, אתמול הייתה לי תקרית לא נעימה בדרך, צעקו על האנשים, אני לא מבין למה. זה בדרך כלל אנשינו, גברים מזרחים, תמיד יש להם כעס בדרך, לא יודע למה. והרגשתי כזה לא נעים. אחר כך אתה בא פה, מסתכל את האגמים, את הדברים האלה, את העצים, תראו את העצים, זה עץ אלון, אני אוהב אותו. ונרגעה נפשי, היה לי המשך יום אחלה. אתה מבין? גם לכם אני מאחל המשך יום אחלה. אוהב אתכם, יאללה צ'קי, ביי ביי.